איך ניתן לגרום לילדים שלך ללמוד אנגלית בצורה יותר טובה? שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, ערוץ שמדבר על השכלה, אינטליגנציה וגם איך לגרום לילדים שלכם לדעת יותר אנגלית בשיחת הסלון הבא שלכם. אם עוד לא נרשמתם לערוץ, אתם מוזמנים גם להירשם, גם ללחוץ על הפעמון, אחרת לא תדעו שאני מעלה סרטונים חדשים. אני רוצה להגיד שבנוסף לכל הסיפורים האלה יש לנו גם פודקאסט. אם אתם לא רוצים לשמוע את הדברים האלה דרך יוטיוב, אתם מוזמנים להוריד את הדברים האלה דרך הפודקאסט בספוטיפיי. אז אחרי שאמרנו את כל הדברים האלה, מה נעשה בסרטון הנוכחי? אנשים שואלים אותי, אוקיי, תקשיב, אנגלית זה דבר חשוב, איך אני גורם לילדים שלי לאהוב אנגלית? אז דיברנו כבר על דואלינגו, אבל אני רוצה לדבר על רעיון אחר שהוא ממש ממש מגניב. הרעיון הוא, וזה צריכים שהילדים שלכם ידעו קצת אנגלית לפחות, זה שאתם שומעים הרצאות באנגלית, נניח אנחנו שומעים הרבה מאוד הרצאות אצלנו, ואז אתם בעצם משחקים משחק עם הילדים כאשר כל פעם, תוך כדי הרצאה, שילד שומע מילה שהוא מזהה, הוא עוצר ומקבל נקודה. הנקודה הזאת יכולה להיות שקל, 10 אגורות, כל אחד לפי מה שבא לו. אבל זה הרעיון. הרעיון הוא שהילדים בתוך השיחה ומקשיבים כדי לזהות מילים. אחד הדברים החשובים בהבדל שבין שפה או שבין רמות שונות של שפה, זה הדבר שאני יכול לדבר את השפה, והדבר השני שהוא רמה הרבה יותר מורכבת כפי שאתם יודעים, זה לשמוע ולהבין את השפה. אלה שני דברים שונים לגמרי. למה? כי אני מדבר, אני עושה, אני פשוט לא אכפת לי ממה שקורה, אבל כשאני מנסה לשמוע, בייחוד שפה עם מבטא, בייחוד מישהו עם מבטא אמריקאי או בריטי, הדברים האלה הרבה יותר קשים. הרבה יותר קשה להבין שפה זרה מלדבר בשפה זרה, כן? או כמו שיש איזשהו בדיחה, אחד בא לחבר שלו, אומר לו, תגיד לי, הייתה לך בעיה שהלכת לארצות הברית? אז אומר, לי לא הייתה בעיה, להם הייתה בעיה, כן? אז זה בדיוק זה. בכל אופן, הרעיון המרכזי הוא לייצר את הסקיל הזה, או את המעגלים הנוירולוגיים, שהם בעצם המעגלים שמקשיבים לשפה בצורה הנכונה שלה, דרך אנשים שמדברים את השפה באמת, דרך אמריקאים או בריטים, ופשוט לעשות טיון אין, בדיוק כמו שהאלגוריתם של גוגל עושה, טיון אין, כדי שנוכל לבוא ושמישהו אומר break, אז זה לבנה ולשבור, ומישהו אומר break, אז זה לבנה. זאת אומרת, ממש להבין את ההבדל בין bad, שזה רע, לבד, שזה מיטה. לנו, לישראלים, אין באמת את את הדבר הזה בצורה טבעית, אבל אם אתה יודע אנגלית בצורה טובה, ואם אתה לומד אנגלית בצורה איכותית, אז יש לך את זה. אז זה בדיוק כל מיני דברים קטנים שעוזרים לנו לעשות טיון, כן, של האוזן שלנו לסיפור הזה. מה שאתם תראו עכשיו זה איך הדברים האלה קורים אצלנו בבית, לוקחים איזושהי הרצאה שגם ככה אני רציתי לראות, של גרנט סנדרסון, ובעצם הילדים מאוד מאוד בתוך ההרצאה, למרות שהם לא באמת מבינים אותה, ובעצם מחפשים מילים שהם מבינים. כל מילה 10 אגורות, שימו לב מי מנצח. And sort of wind it around a circle? Around circles and gal. Okay, circles and galgal and around the misfit. יפה מאוד. The details of what's going on in this animation and how it pulls. Padma. נכון, כל הכבוד לך. About the exact frequencies. It takes maybe 10, 15. Maybe July. וואי, בוא נה, אתם ממש שוחטים אותי. Not too bad, but it's a complicated. Bad, רע. Bad, נכון. Bad זה רע, ובד זה מיטה, זה שני דברים שונים. חייב לדבר פה על מיטה. כיף גדול, ממש כיף איתכם. רגע, שנייה, אני רוצה כוס קפה. אין מה לעשות. קד זה ילדים. הוא לא אמר קד, הוא אמר דקייד. רילי זה באמת. נכון. אבל אתה לא שמעת את זה, גו. What's specifically? What's the typical זה? What the מה? נכון. What, בסדר, אני לא נותנת יותר ניקוד על המילה what. קחו בחשבון, go. What's going on? Going on זה הולך. When we reference machines learn. Machine זה מכונה. יעלי, לא אתה, כי היא שמעה את זה, אתה שמעת ממנה. Reference זה reference. יאללה, בסדר, נו, קדימה. Giving them training examples. Training זה אימונים. יפה. Learning זה ללמוד. יפה. There is a ton of wonderful times. No, we have a ton, not time. And it's highly visualizable. It's something where you can show. Something is a mashu. Okay. So what's happening? Happening is a koi. Stuff is a chefet. נכון, זה ישי אמר. Go. Before you get to me. Oh, before the snake. נכון. Before. לא, אני יודע, זה לא בן. אילה, אין לו דבר. Intimidating formalism. Formalism זה formalism, כמו שיש לך פה. These people engage with math. Make people, they are machine. What make people, they are machine.
אנשים ומאה פי חשמון. גם אני מקבל את זה. זה באמת. יו זה עושה. זה זה זה. שנייה. מה אמרת? יו זה עושה. לא, use זה משתמש, אוקיי? על this אני לא נותנת יותר נקודות. כמו user. כמו user, נכון. user להשתמש, user זה משתמש. קדימה, go. עכשיו אנחנו מספרים כמה כסף יצאנו מכל הסיפור הזה. טוב, בוא נראה שלי. טוב, יאלי, כמה יצא לך? 8 ו-40. 8 ו-40 אגורות? אוקיי. עכשיו תורי לספור. אתם רוצים להמשיך לעשות עוד נגלה כזאת בהמשך היום? כן! אוקיי, אז עכשיו ללכת לעשות את הלימודים שלכם, ואז נעשה עוד פעם כזה, ביי. כמה יצא לי, שירי?